סעיף אחד, סעיף לכאורה מאוד פשוט. הכותרת של הסעיף, של הסימן, שמין השברים לניזק ומשלם לו עליהם. אני חושב הסימן הזה זה סימן שנוגע בכל אדם בעולם, בכל הדורות, בכל הזמנים. מה הנושא של הסימן? שמין השברים לניזק ומשלם לו עליהם. הנושא הוא אדם שהזיק לחברו, כמה ישלם על הנזק, איך לשום נזק. כל אדם קורא לו בעולם ושוגג ומזיד לכל אחד לפי העניינים שלו, שובר, לא מתכוון, אבל שובר. עכשיו איך לשום את הנזק הזה? אז בואו נראה מה אומר שולחן ערוך ונתקדם. אומר שולחן ערוך, שמין למזיק בידו כדרך ששמין לו אם מזיק ממונו. כיצד? הרי שהרג בהמת חברו או שבר כלאב, שמין כמה הייתה הבהמה שווה וכמה הנבלה שווה וכמה היה הכלי שווה לפני שהוא נשבר וכמה שווה אתה לאחר שנשבר, הוא משלם הפחת לניזק עם הנבלה או הכלי השבור כדרך שנתבהר. אומר השולחן ערוך בקיצור נמרץ, אדם שהרג בהמת חברו או שבר כלי של חברו, אז כמה ישלם לו? אומר השולחן ערוך, כמה ישלם? שמין. כמה היה הכלי שווה כשהוא שלם? כמה היה הכלי שווה לאחר שהוא נשבר? משלם לו את ההפרש. והנבלה, השברים, שייכים לניזק. בואו נעשה דוגמה בשביל לסבר את האוזן. לאדם היה, יודע מה, נגן. הוא שומע באוזניות שלו שירים. כשזה חדש, עולה 200 שקלים. הוא שבר לו שם איזשהו חלק קטן, כפתור, דבר שעדיין יש שימוש. אם אין שימוש, אז זה כבר שווה אפס. שבר דבר קטן, חלק קטן מהנגן, איזשהו כפתור. נניח שכזה דבר, נגן כזה עם כפתור שבור שעדיין יכול לפעול, מוכרים את זה 120 שקלים. אז הוא צריך לשלם לו 80 שקלים, פלוס שהשבר שייך לניזק. אומר לניזק, תשמע, הנה הנגן השבור שלך, והנה 80 שקלים, ואני נפטרתי מהסיפור הזה, מהשבר הזה. זה מה שכתוב בשולחן ערוך. עכשיו, אני הקטן תמה, נושא כזה שהיה בכל הדורות, שבכל אדם ואדם שייך לו ב-20 שנה, קורא, שובר ושוגג, טעות, נפל ישר ברכב, נתקע. איך זה סעיף אחד בשולחן ערוך? סעיף אחד בשולחן ערוך. אין חילוקים, אין בילוקים, מה עושים, איך עושים, מה יקראים. אני התעוררתי לדבר הזה, לשאלה הזאת, איך זה סעיף אחד על נושא כזה מרכזי שהיה תמיד, זה, בכל אדם מחברו זה קיים. ולפני בערך 15 שנה, 20 שנה, כתבתי על זה ספר שלם, על הסעיף הזה. קראתי לו שומת נזקין. איך לשום נזק? לפי הנושא הזה של השולחן ערוך. ובאמת יש בזה הרבה חילוקים גדולים ועצומים. אז בואו נתחיל בסיס ואז נתקדם. אומר פה השח במקום, הערה קטנה. אומר השח, כל מה שאמרנו שצריך לשלם פחת, כלומר, אף אגב וכולי, רק רגע, דהיינו, כתבתי דנירה, דהיינו, כשאין אפשר לתקן הכלי, אבל אם אפשר לתקנו, מחויב המזיק לתקנו. אומר השח, חילוק קטן על השולחן ערוך. מה שאמר השולחן ערוך שצריך לשום, כמה היה שווה לפני, כמה היה שווה אחרי, כל זה כשאי אפשר לתקן. אבל אם אפשר לתקן, אדוני תתקן לי אותו. ככה כותב השח. אז יוצא, שבוא נעשה את הציור של הנגן שלנו. הנגן חדש עולה 200. הוא שבר לו, שווה 120, אתה בא לחמוד ואומר, שמע, יש פה נגן, הוא חדש, רק פה נשבר הכפתור, אתה יודע מה, 120 אני מוכן לשלם עליו. אז כמה צריך לשלם לו? 80 שקלים. אומר השח, לא, זה כשאי אפשר לתקן, אבל אם אפשר ללכת לאיזה אחד שיודע לתקן דברים כאלה, צריך לשלם דמי תיקון. אז מה, אם אפשר לתקן את זה ב-50 שקלים, אז יוצא שעל מי הקלנו? על המזיק, על המזיק, עד שלם 80 שקלים, 50 שקלים אתה תתקן.
אבל לפעמים התיקון יותר יקר מההפרש. הרבה פעמים. שמה, צריך לקנות חלק חדש, עברת הפקס, צריך לקנות חלק מיוחד מהחברה ששברו את הפלסטיק, הפקס עובד, הכל תקין. אתה אומר בחנות, אתה אומר, שמה, יש פה פקס חדש, פה פקס עם סדק. 20 שקלים, זה עובד, הכל טוב, מוריד לו 20 שקלים. אם הוא אומר לו, תשמע, תתקן לי את זה, מה, אני אלך לחברה, אני אזמין מ-HP את החלק הפלסטיק הזה, גדולך 70 שקלים, לך תפרק ברגים, לך תוסיף ברגים, נמצא שפעמים שהשח החמיר על המזיק, לא הקל על המזיק. עכשיו, הדבר הכי מצוי בנזיקין, זה נושא של רכב, הכי מצוי. דברים של כלים, פי רוב, או שמסתדרים ביניהם, או שמוכלים, או שמתעצבנים ונשאר ככה באוויר, כי אין שומה ברורה. איפה הדבר מאוד מצוי? ברכב. אדם נסע ברכב, בטעות נכנס ברכב חונה. נתן לו מכה. אז הוא בא אליו, אומר לו, תשמע, הזקת לי. צודק, הזקתי לך, אני אשלם לך. אז בוא נראה. אם אנחנו צריכים לשום כמה פחת המחיר של הרכב, אז זה מאוד תלוי איזה שנה הרכב. אם זה רכב חדש, יצא כרגע מהחברה, כל שריטה קטנה, מורידה לו עשרות אלפי שקלים. אתה בא לאדם, עוד שמה, יש פה מזדה חדשה, רק עם שריטה. מה, אני הייתי חדשה עם שריטה, כל המטרה שלי, שכולם יראו שיש לי מזדה חדשה. אז השריטה הזאת, זה פחד גדול מאוד. עוד שמה, השריטה כזאת הוריד לי 10,000 שקלים. אבל אם זה רכב ישן, יש בו 1,000 שריטות. עכשיו, יש עוד שריטה. תשמע, כמה פחת עכשיו הרכב הזה עם שריטה אחת נוספת? הוא אומר, תשמע, לא יודע אם פחת, אולי הוא ייפה אותו עוד קצת, עשה לו, פה היה הרבה שריטות, פה לא היה, עשה גם פה, שיהיה שווה בשווה. נמצא שכשהוא הזיק רכב ישן, אז הפחת הוא כמעט שום דבר. עכשיו, בוא נלך לפי השח. מה השח אומר, מה צריך לעשות? לשלם דמי תיקון. בוא נראה, אם זה רכב חדש, הוא אומר, תשמע, שרטתי את הטמבון, אז החתיך בפח, בוא נתקן. איך מתקנים אחד, שניים? או מחליפים את כל הפח. או צובעים, הולכים לפחיו. הוא אומר, תשמע, כמה עולה לצבוע שריטה כזאת? הוא אומר לך, חלק שלם, כל חלק שלם זה 600 שקלים. מתקן 600 שקלים, שלם ל-600 שקלים ונגמר. זה אם זה רכב חדש. ואם זה רכב ישן, כל הרכב, יש לו רכב ישן. שנת, אני יודע מה, בוא נגיד, 1998, הרכבים הישנים האלה, סובארו אברכים, כן? אז עכשיו מה? הוא נתן לו מכה קטנה. אז הוא אומר לו, טוב, בוא נראה כמה שווה לתקן. הוא אומר לו, תשמע, מה זה שווה לתקן? אפילו אם היה תאונה והיה לו ביטוח, השמוע אומר, תשמע, אני משביט את הרכב, לא שווה לתקן דבר כזה. כל הרכב שווה 5,000 שקלים. אתה תסדר שתי מכות בפח, זה 1,500, כן, שליש רכב? אז בוא נחשבן. אם זה פחת, לא פחת לו כלום. הרכב עוד שריטה, פחות שריטה לא שווה כלום. אם אתה משלם שומה של כמה פחת, כמה עולה לתקן, אז השומה היא מאוד מאוד גבוהה. אתמול היה מעשה, אחד שאל אותי שאלה, תגידו מה אתם אומרים. אחד, ברמזור של רמת שלמה, פנה שמאלה, לא ראה שיש שם איזה רכב, נתן לו מכה קטנה. מכה קטנה, לא שריטה, לשני שריטה, אמרו, בסדר, זה שום דבר. הניזק, הוא אומר, תשמע, מיד שקיבלתי את המכה, אני מסתחק, אין לי הגה כוח. יש בעיה בהגה כוח, לא, הכל הולך קשה. עבר חצי שעה, הסתדר הגה כוח. אמרו, תשמע, הזקת לי, מה הזקתי לך? הגה כוח עובד. אבל הוא לא עבד. אמרו, לא, טוב, הוא לא עבד. אבל יכול להיות, עכשיו הוא כן עובד, הוא אומר, טוב, אבל לא יחזור, יחזור לו לעבוד. אז אמר לו, תשמע, בוא נעשה ככה, אני אלך למוסך. ומוסך הזה יעשה בדיקה. מוסך מושב, איך זה למחשב? אם הנזק שנעשה ונתקן, זה נזק תמידי, רק מה, היה שם בעיה במגע ובעיה תחזור על עצמה, שאני נדמן תיקון. אבל אם הייתה בעיה בה במגע, שלא יגיד כוח. משהו, איזשהו רכיב קטן של חשמל לפעמים, לפעמים איזשהו חול, וזה יסתדר ולא יחזור לתקלה, ולא צריך לשלם שום דבר. אמר לו, אני מסכים. אבל השאלה אחרת, מי ישלם את הבדיקה? הוא הולך לחברה, מכניסים את הקבלים למחשב, 700 שקל.
מה? זה כלום, כלום. לך תקנה תוכנה כזאת, לך תקנה מכשיר כזה, זה 30,000 שקל. אז אני מחזיר את ה-30,000 שקל בחיבור האלג של הקבלים. אמר לו, בסדר, אבל למה שאני אשלם? אמר לו, אבל למה שאני אשלם? אני ניזק, אני החיים טובים, הכל טוב, רצתי, עבדתי, לחתי לכל יד, חזרתי. תתת לי מכה, עצרת לי את החיים, עכשיו אני צריך לעשות בדיקה. עולה בדיקה עוד 700 שקל. איפה מוצאים לחברו עליו הראיה? המוצאים? בוודאות שהוא נתן לו מכה. הוא נתן לו מכה, אבל מי אמר שזה הוא גם אמר לו להגיד איך הוא לעבוד? מי לפני כן? לא היה את הבעיה הזאת. מי לפני המאה הרגע הזה? אין בעיה, אין בעיה. מה? אבל מי אמר שזה שייך למכה? בדיוק באותה שנייה שהוא נתן מכה. הוא ילך לעשות בדיקה שיגידו לו ממה זה, נתחיל להתדיין. אתה אומר זה ממני, לך לעשות בדיקה, תוכיח שזה ממני. תוכיח שזה ממני? תוכיח שזה מהמכה הזאת? בדיוק. זה היה מכה בפטיש. בסדר, אז בוא נדון על מכה בפטיש. לא, בסדר. אני לא אומר לצאת שם את כל הרכב היה ישן. אז צריך משהו באמצע, אבל להגיד כלום. מי שלם? מה זה? מי שלם? לא שומע. מי שלם על זה? לא, הדיון, מי שלם על זה? אז האמת היא שעכשיו אני מתבונן. יש צדק עמכם. זאת אומרת, הוא צריך גם להוכיח שזה מחמת המכה. זהו. נניח, לא יצויה. שהחלק שאחראי על ההגי כוח הוא נמצא קרוב למכה. אז אתה אומר, תשמע, זה אחד ועוד אחד שתיים, נכון? זה לא... מי אמר? מה זה? לא בדיוק. אבל זה הסתברות, זאת אומרת, מה אתה עכשיו אתה רוצה? עכשיו אתה רוצה על כל דבר שנביא עכשיו אלף... תבין, אדם נתן לחבר שלו מכה, עשה אותו נכה. מי אמר, לפני רגע אתה גם איתה צריכות נכה, תראו מקרים במכה שלי. אתה נתת פה מכה, זה כאילו כאן נמצא וכאן היה. מסתבר להגיד שמקום ש... איך אומרים? מסתבר, אתה לא עד כדי כך רחוק. לגבי הפח זה נכון, רואים את זה. הפח זה עבר. לא, אבל אתה אומר, הנה בדיוק במקום של הפח, אותו מקום בדיוק. לא מוכרח. היה שם, יש שם חלק שאחראי על ההגה כוח, והשביט אותו. אז בוא, איך אומרים, בוא נגיד, זה שלב הבא. נניח שאין לנו ויכוח על זה. בוא נעשה ציור שאין ויכוח שאם זה מחמת, זה מחמת המכה. אז אמרתי עוד דבר כזה, תשמע. כל דבר שמתקנים אותו, לפני כן צריך לבדוק אותו. נמצא שהתיקון, הבדיקה, זה חלק מהתיקון. עכשיו, לפי השח שצריך לתקן, עוד פעם, אני אומר שוב, בתנאי שאמת, שיהיה לנו ספק שזה מחמת המכה, כי אם לא כן, יכול להיות שצריך לחשבן את זה, שזה מוצאים חברו, עליו הראיה, ואז זה שום דבר. אז הוא אומר לו, תשמע, כל תיקון צריך בדיקה. כל בדיקה עולה כסף. חלק מהתיקון זה הבדיקה. מעשה מעין זה היה, שחל שטפטף לו מים מהקומה העליונה לקומה התחתונה וניזק התקרה שלו, החדר שלו. אז רצו לו אינסטלטור שיבדוק מחמת מה הנזק הזה, כן? או שישום כמה צריך כמה עולה לתקן את הדבר הזה. אז אמרתי לו גם כן, תשמע, חלק מהתיקון זה הבדיקה, צריך להביא אינסטלטור שיבדוק כמה עולה לתקן, איך מתקנים. זה חלק מהבדיקה, זה חלק מהתיקון. לכן אני חושב שזה חלק מהדמי תיקון שצריך לתקן. עכשיו, יש דבר בחז"ל שקוראים לו נבלה דמי ניזק. מה זה נבלה דמי ניזק? לאדם הייתה, שמעון, הייתה לו פרה. זמן חז"ל זה הפרה, היום זה רכב או כל חפץ אחר. הרכב הזה, הפרה הזאת, היו שווים 10,000 שקלים. באה הפרה של שירובן, נתנה מכה לפרה של שמעון, עכשיו מתה הפרה. היה שווה 10,000, הנבלה שווה 2,000. אומר לו המזיק לניזק, תשמע, הנבלה שווה 2,000, קח 8,000 שקל, אתה הפרש, והנבלה שייכת לך, ואני נפטרתי. אמר לו, תשמע, אתה נורמלי, בוא נעשה הפוך. קח אתה את הנבלה, תן לי 10,000 שקלים, תשבור את הראש עם הנבלה הזאת.
אבל הוא אמר זה, כמובן לו, תשמע, אני מה פחתתי? היה שווה 10,000, היה שווה 2,000, פחתתי 8,000, קח את ההפרש. אומר לו, אני זה, תשמע, אני היה לי פרה לחרוש. עכשיו עצרת לי את החיים, אני עכשיו יש לי פרה, אני יש לי עכשיו נבלה עם 8,000 שקל, איך אני אחרוש? אומר לו, מה הבעיה? אתה הולך לשוק, מוכר את הנבלה ב-2,000 שקל, מוסיף את ה-8,000 שקל שעשיתי לך, הולך ליום השוק של שבוע הבא, קונה פרה חדשה, ויש לך פרה לחרוש. אמר לו, תשמע, זה לא פייר. אני, אין לי חיים פשוטים, חיים נחמדים, הכל רץ, הכל עבד. עכשיו עצרת לי את החיים, אני צריך לשוק, למכור את הנבלה, לבזבז עוד יום עבודה, לקנות פרה חדשה. אז מה, מי לוקח את הנבלה? נבלה דמי ניזק או דמי מזיק. אומרים חז"ל, נבלה דמי ניזק. הנבלה שייכת לניזק. הוא ייקח את הנבלה, ימכור אותה, יוסיף 8,000 שקלים שהמזיק נתן לו, ילך יום שוק אחר, יקנה פרה חדשה, ויהיה לו פרה לחרוש שבוע אחרי זה. לענייננו, גם נסע ברכב, בטעות נתן מכה לרכב חונה. אומר לו, תשמע, הרכב פחד מחמת המכה ב-2,000 שקלים. אומר לו, אין בעיה. לך, הוא אומר, אני זק למזיק. זקת לי, 2,000 שקלים. קח את הרכב למוסך, תקן אותו, תחזיר לי אותו מחר. אומר לו, אני זק לא, אומר לו, המזיק לא, מה פתאום, זה הפוך. קח 2,000 שקלים, תפסיד יום עבודה, לך למוסך, תתקן את הנזק, תשלם להם 2,000 שקלים, והחיים טובים בשלום. אומר לו, אני זק, למה זה? זה לא פייר, אני החיים שלי טובים, היה לי רכב תקין, הכל היה בסדר, הייתי בדרך לטיול לטבריה, עכשיו עצרת לי את החיים, אני עכשיו צריך למוסך, צריך לעמוד שם בתור, לפספס יום עבודה. אומרים חז"ל, נבלה דמי נזק. זאת אומרת שמי צריך לשאת ב... הוצאות הנלוות בתורך של לטפל בנבלה, מי? הניזק. וזה דבר תמוה לכאורה. תשמע, המזיק הוא לא בסדר. הניזק, אדם נחמד, תם וישר, עשה, הלך לשיעור, שם את הרכב בחניה. הוא לא מכה, עכשיו רוצה לו את החיים, יוצא מהשיעור, הולך למוסכים, מוכר, זה קונה. לא פייר. אלא מה צריך להגיד? צריך להגיד דבר כזה. שבאמת, המזיק מה עשה לניזק? סוג של גזל. הוא הפחית לו מהממון שלו. היה לו רכב שווה 10,000, הייתה לו פרה שווה 10,000, עכשיו הרכב שלו שווה פחות, שווה 2,000, שווה 8,000, תלוי לפי המכה. אז הוא כאילו גזל לו חלק, אז הוא מחזיר לו את החלק הזה. מחמת זה נהיה טרחה גדולה לניזק? ואנחנו אומרים, מזלו גרם. מזלו של הניזק גרם. המזיק אומר, תשמע, אני החסרתי לך, השלמתי את החיסרון. מה נהיה לך עכשיו טרחה מיותרת? מזלו של האדם גרם. המזל שלך גרם, שבמקום שתשב בשיעור, מחר הלך למוסך, תסדר את הרכב. אבל זה מחלוקת המוראים בגמרא, הרמב״ם, השולחן, כולם פסקו, נבלה דמי נזק. ולכן למעשה, מי שצריך לטרוח בשביל לטפל בנבלה, בשברים, זה הנזק. עכשיו, בואו נעשה עוד דבר. נלך עוד שלב. השאלה, שהוא משלם לו דמי תיקון, חייב לתקן, או דמי פחת, חייב לתקן, או לא חייב לתקן. הוא לוקח את הכסף וממשיך את החיים הלאה. היה לי מעשה לפני 28 שנה. 7 בבוקר, מקבל טלפון בהול מאשתי. מה קרה? יצא מהחניה בשמואל הנביא, שם בחניות, שם איפה של דוקטור טוסטש היום, יצא ימינה, היה שם תחנת מוניות. יצא ימינה, תנה מכה לנהג מונית, לרכב של נהג מונית. נהג מונית יצא! צעקות, מה אתה רוצה, מה אתה רוצה, סליחה, תשלמי לי 400 שקל, זה עולה תיקון 400 שקל, מה אני עושה? תשלמי לו, הוא אומר 400 שקל, פלוס מיר, שמעתי איך הוא למוסך, שם, אני לא 400 שקל, מה, אבל זה כלום, לא, לתקן את זה, זה 400 שקל, טוב, תשלמי לו 400 שקל, למחרת, יוצאת לעבודה, הוא קח עוד פעם את הפנייה, הוא רואה את המונית עומדת שם, עם אותה מכה, לא סדר את זה. עובר שבוע, אותה מכה, עובר חודש, אותה מכה, לא סדר, לקח 400 שקלים ולא סדר. זאת אומרת, תראה, הוא לא בסדר, לקח 400 שקלים, סדר את המכה, לא סדר, זאת אומרת שלא מפריע לו. אם לא מפריע לו, שיחזיר את 400 שקלים. אבל נזק קיים. הנזק קיים, אז זו השאלה, צריך בנזק הזה לתקן או שלא? תשמע, זה הכסף שלי, פחתת את הערך של הרכב שלי. אם אני אתפחד, אני אעשה בזה מה שאני רוצה. נכון? זה לא לפני 28 שנה, שבוע שעבר, הבן שלי נהג במודיעין, מישהי נכנסה בו ברמזור.
הכלי שלך, אתה ידענו שלא צריך שמאות בו או משהו, היא אומרת לו, תשמע, תלך למוסך שלי במודיעין, שהוא יעריך את הנזק, מה שיש. אני לא רואה שום דבר באוטו. הוא אמר שיש בעיה בטמבון, 700 שקל. אני רוצה לדרוש ממנה, בלי שאני אלך לשום מקום, לא רוצה לתקל. אני יכול לקבל את 700 שקל? זה הנושא. זה בדיוק השאלה. זה בדיוק השאלה. אומרים חז"ל דבר כזה, תשמע, המזיק משלם דמי פחת. מה יעשה הניזק בדמי הפחת? מתידי שיקנה בזה ארטיקים לבית הכנסת. זה כסף שלו. היה לו רכב שווה 10,000. ניתה מכה שווה 9,000, אז יש לו 9,000. פלוס 1,000 שקלים. רוצה יתקן, רוצה לא יתקן. רוצה שיעשה מה שהוא רוצה. זה לא עניינו. זאת אומרת זה עוד פעם חוזר ליסוד הזה. שהמזיק שהזיק הוא כאילו גזל חלק מהניזק. הוא החזיר את הגזל, שהניזק יעשה בכסף הזה מה שהוא רוצה. מה מחילה? אתה אומר בדידי אבא עובדה. לא, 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 אישות אחד שחסי חדש, לפני חודש, הייתי בבוחיים, הייתי בחניה, באתי, הייתי מישהו בין המקר, עכשיו הוא ברח, אישו מסלמה, הבשב הזה, אם אותו זז, הוא קודטו, לא קדטו. אתה יודע, ממש מכר, שישר, תאמין, לא אותו חדש, תאמין, אני מראה, הבאת המכר, אין פעם, שים פתים, תראה. אז זה בדיוק הנקודה. הנקודה היא שאם אדם פחת, הזיק לחברו וגרם לפחת בכלי של חברו ולא שם לו, אז הוא גזלן. יש כלפיו חוב, החוב הזה לא מחמת גזל, גזל שאדם לוקח בלי רשות, הוא הזיק בשוגג. אבל זה שהוא לא משלם את הפחת, אז יש לו בחינה של גזלן. מה זה בחינה? זה גזל, הוא גזלן, הוא גזל אותו. אז אם אדם עשה פגע וברח ולא שילם, אז הוא גזל. מה הוא גזל? את ההפרש בין הערך שהיה שווה לבערך שהיה שווה. עכשיו, בנקודה הזאת של השולחן ערוך, אז בא לסיכום העניין, אומר השולחן ערוך, הניזק לא חייב לתקן. הניזק לא חייב לסדר את הפחת שניזק. הוא מקבל מהמזיק את העלות של הפחת או של דמי התיקון, מכאן ואילך, הוא יכול לקח את הכסף הזה, לעשות בו מה שהוא רוצה. עכשיו, יש מחלוקת גדולה בפוסקי זמננו, איך לשום נזק. מהר מה? יש דברים שהנזק שלהם ברור, או הדמי תיקון שלהם ברור, כמו שאתה אומר, הולכים למוסך, מוסך אומר לך, עולה לתקן כך וכך, שאין לו דמי תיקון, ונגמר העניין. אני, איך אומרים, בווינדוס פותח חלון, חלון צדדי, גם בזה יש מחלוקת. אומר לו, אני זק, תשמע, אני רגיל לסדר את הרכב רק אצל דוקטור רכב. מה? בחברה. אלה בית מרקחת. כל דבר הכי קטן, אלפי שקלים. אומר לו, מה זיק? אני רגיל לתקן בוואדי ג'וז. יש לי שם אחד ערבי, כל דבר 100, 200, 300 שקלים, פותר את העניין. אומר לו, אני זק, זה לא מעניין אותי, אני הולך לחברה. אומר לו, מה זה גם אותי זה לא מעניין, אני צריך שאני לך דמי תיקון, דמי תיקון זה 300 שקלים. בדבר הזה מסתבר להגיד שעושים שומה אמצעית. אומר לו המזיק, שמע, אני הפחתתי לך את ערך הרכב? לפי מה הפחתתי לך? או דמי התיקון, לפי מה? לפי הרבה מוסכים. יש מוסך לוקח אז 2,000, יש 1,000 ויש 300. אז מה עושים? עושים בזה ממוצע. הוא אומר, תשמע, אני אקח שלושה מוסכים, יקר, בינוני ופשוט, נעשה ממוצע ביניהם, אני אשאר לך את הכסף. אחרי זה תרצה ללכת לחברה לשם על זה 2,000 שקל לתיקון, זה בעיה שלך. או הפוך, אחרי זה תרצה לקחת את ה-1,000 שקלים וללכת לוואדי ג'וז לסדר את זה ב-300 שקלים, זה עניין שלך, תרוויח 700 שקלים. מסתבר בדבר הזה שעושים שומה אמצעית, שאם לא כן היה לדבר סוף, כל ניזק ייקח לי מקום יקר, וכל מה זה ייקח לי מקום זול, והטענה של הניזק אומר, למה לא רוצה ללכת למקום זול? כי חז"ל אומרים שרופא חינם שווה חינם. הוא אומר, אתה הולך לרופא חינם, הוא גם שווה חינם, הוא לא מקצוען, אז הוא אומר אותו דבר. אתה לוקח אותי למוסך זול, הוא חפר, אני יודע מה הוא עושה, הוא מתקן פה. אז זול יקר, מתקן פה, הורס פה. הוא לא מקצועי, אז לכן עושים שומה אמצעית. אז מה, נחזור, זה הווינדוס שפתחנו, סגרנו את הווינדוס. מה פתחנו, מה היה הנושא העיקרי שאמרנו? הנזק.
מה היה? חזרנו כאילו לעניין, שמה? אם הניזק יכול לקחת את הכסף לעצמו, אבל פתחתי נושא חדש, תכף נראה נזכר. בכל אופן, מה יצא לנו? הניזק לוקח את הכסף ולחיים טובים שלנו. עכשיו יש מחלוקת גדולה באחרונים, איך לשום את הנזק. אומר ככה, אדם עלה לגג לסדר איזה דברים, וטעות, הסתובב עם איזה קרש, רצה לבנות סוכה, שבר את הזכוכית של הדוד שמש של השכן שלו. או, אם זה מקרה יותר רצינית, עשה לו חור בדוד של המים. קורה, דוד ישן, נותן לו מכה עם איזה מסמר, עושה חור. אומר לו, אני זרק, תשמע, אני אתמול התקלחתי, היה לי מים רותחים, הכל טוב. שברת, עכשיו לא יכול להתקלח. לא יודע מה תעשה, לך, תעשה, תסדר, אני רוצה שתשים לי פה דוד עובד. לא מעניין אותי מה. אמר לו, תשמע, אין אפשרות להשיג היום דוד יד שנייה. ביד שתיים, כמה שהוא רחב וגדול, לא כתוב, מחירי הדוד יד שנייה. אין, דוד, משתמשים בו עד שמת. לוחות של זכוכית של, של הדוד שמש, משתמשים עד שמתים. אף אחד לא אומר, יש לי לוחות של 5 שנים, מי שרוצה לקנות יד שנייה. אין דבר כזה. אמר לו, אני זק, זה לא מעניין אותי. מצידי ילך לחברה, תקנה דוד חדש, תקנה זכוכית חדשה, ותזים לי. אמר לו, מה זה כבר, זה לא פייר. הדוד שלך הוא כבר בין 10 שנים. עוד 3, 4, 5 שנים, הוא במילא היה מקבל חלודה ומקבל חורים ונשפחים המים והיית צריך להחליף. זה לא פה שניתן לך משהו חדש. אבל לא, אני זק, זה לא עניין של פר, זה עניין של מציאות. אני אתמול התקלחתי, אני מים חמים, היום לא יכול להתקלח. אז אני אגיד לך, שלם הכל. איך לשום את זה? אז הרב ניסים קרליץ פסק שצריך לשום לפי שנים. שנים. בוא נראה. כמה שנים בממוצע מחזיק דוד שמש? עם הקולטים. כמה שנים? 15 שנה. סדר גודל 15 שנה. נעשה, נניח, סדר גודל. עכשיו, כמה שנים אני זה כבר היה לו תדוד והקולטים האלה? 10 שנים. זאת אומרת שהמזיק הזיק לו שליש מהזמן. אז אומר לו, המזיק לי אני זה, הזקתי לך שליש מהזמן, היה לך אפשרות עוד 5 שנים להשתמש? בסדר. כמה עולה קולט ודוד חדש? 3,000 שקל. הזקתי לך שליש מהזמן, קח 1,000 שקל ותסתדר איתם. אומר לו, אני זק, תשמע, עכשיו חיתנתי את הבת שלי, אין לי שקל על הנשמה. אתה נותן לי 1,000 שקל, אני לא יכול להתקלח בזה. אני חושב שצריך לקחת הלוואה מהבנק, בלי 2,000 שקל, ולקנות דוד חדש. אומר לו, המזיק, זה לא מעניין אותי, אני נבלת מני זק. זה נבלה, זה הקולטים הישנים שלך. אני הזקתי לך 5 שנים השתמשות, קח את 1,000 שקל. אומר לו, אני זק, מה? זה לא פייר. אומר לו, מה זה בונך לרב, פייר או לא פייר? אומר לו, הרב ניסים קרליץ, משארים לפי מספר השנים. כמה שנים אפשר היה עוד להשתמש, את הסכום הזה צריך לשלם לניזק. אומר לו, הניזק, אני צריך עכשיו לקחת הלוואה של 2,000 שקל, 100,000 שקל שנתת לי, ויקנות דוד של 3,000 שקל, ואז יהיה לי חדש. אומר לו, כן, זה מה שאתה צריך לעשות. אבל אין לי אפשרות, חיתנתי את הבת שלי, תקלח במים קרים. זאת אומרת, אין פה סנטימנטים, זה לא משהו אישי. אני זקתי דבר ישן, אני צריך לשלם דבר ישן, לא צריך לשלם דבר חדש. אבל אין ישן, אין. אז תשתלם. אבל נבלת מניזק. אני הדוד שלי מחליש 30 שנה, אתה יכול להגיד לי כמה? לא, אתכן עושים שומה ממוצעת, קוראים לאינסטלטו. זה מזל. כן, אבל גם... זה מזל. נכון, אתה צודק. אתה יכול 30 שנה לחליש. נכון, נכון. אם אתה צדיק ואתה נותן מעשה בזה, לא מתקלקל בכלל. אין בכלל. יום אחד מתקלקל, כן. אז לכן עושים שומה, שומה. שומה אמצעית. לכן עושים שומה אמצעית, שאין לה דבר סוף, שאם כל אחד יגיד, אני אשכי נתתי מעשרות, זה 30 שנה אצלי, מה נתתי מעשרות, ואצלך זה 10 שנים זכות המעשרות שלי. אין דבר סוף, עושים שומה אמצעית. וזאת שיטה אחת. שיטה שנייה, זה כמדור כשרה ושלום אוזן מאוירבך, אומר את השיטה דבר כזה. אדם קנה חולצה חדשה, שומע חכם? אדם קנה חולצה חדשה, הולך לחתונה של הבת שלו, כל טוב ויפה. חבר שלו, לא יודע מה, שיחק עם צבע, אם לא, טה-טה-טה-טה, שפריץ לו חתירה, קצת צבע על החולצה. אמרו לו, לא, חולצה חדשה, 180 שקל, שלם לי, שלם לך, בוא נלך לרב, כמה צריך לשלם? עכשיו, איך לשום נזק כזה? בוא נחשבל. לפי הרב ניסים קרליץ, צריך לשום כמה מחזיקה חולצה.
חולצה מחזיקה, ממוצע, שנה, שנה וחצי, שנתיים. כמה זמן עלו את החולצה? יום אחד, עכשיו הוא קנה את החולצה. אז החולצה שווה 100%. חולצה שווה 100%, זאת אומרת, הנזק נעשה על 100%, זאת אומרת, זה היה שווה 180 שקל, רק יום אחד עבר, ואם זה קטם גדול, אי אפשר בכלל להשתמש בחולצה, צריך שלנו 180 שקלים. אבל אם החולצה הייתה כבר בת שנה, זה החולצה רק אחרי שנה וחצי, שנתיים. אז הוא יזיק לו חצי מהזמן, צריך שלם לו חצי מהסכום. זה לפי הרב ניסים קרליץ. לפי הרב שלמה זמן אורבך, עושים שומה אחרת. אומר, איזה שומה? עומדים, אומרים לאדם, תשמע, כמה אתה מוכן לקנות מוצר כזה שיש בו פגם כזה? אתה בא לחנות, אומר לך המוכר, תשמע, יש פה חולצה חדשה, החולצה עם כתם קטן שדיו כאן בצד שבקושי רואים. אתה מוכן לקנות? מוכן לקנות. כמה אתה מוכן לשלם על דבר כזה? זה השומה שעושים. חולצה חדשה עולה 180. חולצה עם כתם קטן. עולה 200 היום, זה ההבדל. מה זה? עולה 200. זה עוד דבר, יכול להיות שמשביח אותה, זה עוד דבר. לא עובד, איך אומרים, אצל האנשים הרגילים. אצל האנשים הרגילים. לא עם הג'ינסים הקרועים, משום שהם כזה בשביל שקראו להם את הג'ינס. אנשים הרגילים. אז הוא אומר לו, תשמע, אתה בא לחנות, אתה אומר לו, תשמע, בוא, אני רוצה לבדוק. אם הכתם הוא גדול, תשמע, אולי 20 שקלים, אני אקנה את זה שלי בגד עבודה. אם זה כתם קטן, תלוי איפה הוא נמצא. הוא בדיוק מתחת לעניבה, לא רואים אותו. אם הוא בצד שכן רואים אותו, אפילו כתם קטן, לא יכול ללכת על החתונה. אז זה שומה. אחד אחד, תשמע, כתם קטן, בצד, מתחת לחליפה, לא רואים. במקום 180, חולצה איכותית, אני מוכן לקנות את זה ב-150. נמצא שלפי הרב אורבך, הוא הזיקו שלו 30 שקלים. באמת, מנהג הדיינים לפסוק, שמשלמים לפי מה? כמו הרב ניסים קרליץ, לפי שומה של מספר השנים. אחת הסיבות היא למה? כיוון שמאוד קשה לשום בדעת בני אדם, כמה היו מוכנים לקנות אילו היה קורה דבר כזה. כי כל בן אדם זה משהו אחר. אחד יגיד, שמע, חולצה חדשה, אפילו כתם הכי קטן. לא מעוניין, לא רוצה, לא נותן לי אפילו ב-10%, לא רוצה לקנות. יש אחד יגיד, שמע, מה אכפת לי, כתם קטן, בצד, 50%, אני מוכן לקנות. הרעיון הזה של רב אורבך מובא בחז"ל בדבר קצת שונה. הגמרא אומרת, אדם שחתך בטעות את היד של חברו, כמה צריך לשלם לו? אז אומרת הגמרא, צריך לשום כמה שווה עבד, עם יד לעבד בלי יד. עבד חדש עם יד, 20,000 שקל. עבד בלי יד, עובד עם יד אחד, קשה לעבוד, שווה 10,000 שקל. אז כמה הוא צריך שם לו? 10,000 שקלים. הוא אומר, כן, אבל אתה צריך גם לשום את הצער שהוא חתך לו את היד. עבד שנולד עם יד נכה, לא כאב לו, נולד עם יד נכה. אבל אחד שזרקו את הסכין ונחתכה לו היד, היה לו גם צער, חוץ מזה שהיה לו יד, היה לו גם צער שנחתכה לו היד. אז איך לשום, וחז"ל, חז"ל אומרים, איך לשום את הצער של חיתוך של יד? אומרת, חז"ל אומרים ככה, הגמרא אומרת ככה. שמין אומרים לעבד, תשמע, העבד הזה גנב, והמלכות פסקה שצריך לחתוך לו את היד. כשאומרים לעבד, כמה אתה מוכן לשלם שיחתכו לו את היד, עם סכין, או יחתכו לו את היד בסם? עשו לו זריקה, סגרת הרדמה ויחתכו לו את היד. ההפרש בין מה שהוא מוכן לשלם, ובכל מקרה לא יהיה לו יד, אבל ההפרש בין מה שהוא מוכן לשלם, בין זה שיהיה לו צער, שיחתכו לו עם סכין, לבין זה שיחתכו עם שער, את ההפרש הזה צריך לשלם המזיק לנזק את הצער הזה. הוא אומר, תשמע, צער של רבע שעה, יכאב לו יום, יומיים, שלושה, כמה שווה לו לשלם, יד שווה 10,000 שקל, הצער הזה מוכן לשלם 2,000 שקל. אם תעשה לו עם זריקה עוד 2,000 שקל, אבל יותר מ-2,000 שקל הוא לא מוכן. מה זה? יותר מזה הוא לא מוכן. אבל אם זה היה צער גדול מאוד, הוא אמר, רק שלא יהיה צער כזה, עזוב, קח 5,000 שקל, רק שלא יהיה לי צער כזה. אז זה אומדן שבבני אדם, כמה אדם מוכן לשלם להימנע מצער, באופן שחייבים לחתוך לו את היד, רק מה? אם זה יהיה עם סם, או שזה יהיה באופן ישיר. מה אומר? עכשיו מה? האמת היא שהשומה היא קצת קשה. כי הדבר מאוד מאוד תלוי כמה העבד הזה בעל ממון, כמה הניזק הזה הוא בעל ממון. אדם עשיר מוכן לשלם המון כסף שלא יהיה לו צער מאוד קטן. רק שמע, זהו. כמה עולה עם זריקה? 100,000 שקל? כך, לא רוצה להצטייך, מה זה 100,000 שקל? עוד ספרה אחת פחות בבנק, כך 100,000 שקל.
אדם עני, אפילו סכום קטן של כסף, הוא אומר, שמע, לא יודע, אין לי כסף, קח, תחתוך את היד בסכין, צער, העיקר שכסף יהיה לי. זה צעד אחד. דבר שני, עוד חשבון, תלוי כמה אדם מפונק. יש אדם מאוד מפונק, אומר, שמע, לא רוצה להצטייר. יש אדם, טיפה כואב לראש, תיק לוקח אופטלגין. עובר על השעה, אין לו, לא עבר כראש, לוקח עוד אופטלגין. אדם מפונק, יש אחד גיבור. כואב לראש, יש לורים, אנשים אחרים דופקים את הראש בקיר, אנשים שיש להם מיגרנות, יכולים מהצער שלהם לדפוק את הראש בקיר. הוא גיבור, לא לוקח אופטלגין. למה? הרופאים אמרו, לא בריא אופטלגין. אז הוא גיבור. אז אחד כזה אומר, תשמע, מה, זה צער שלך תוך ליד? שלך תוך ליד, מה, לא רוצה, לא ישלם על זה שקל. אחד מפונק, הוא אומר, בכל שנה המון כסף בשביל שייך תחולו את זה עם סם. מעין זה לקח הרב אורבך לעשות שומה. כמה אדם מוכן לקנות דבר עם נזק קטן, עם פגם קטן או פגם גדול. היה מזה בתלוי בנתת בני אדם. יש אנשים מפונקים, איך אני רוצה, לא מפונקים, יש אנשים פדנטים. אני רוצה מוצר פיקס. יהיה 10 דקות, אני לא קונה את זה. ויש אדם, אומרת, שמע, עוד 5 דקות קניתי כיסא, עוד 5 דקות הילדים יקפצו, יהיה הרבה שריטות. שריטה, פחות שריטה, העיקר תעשה לי הנחה. אז זה מאוד קשה לשום את הדבר הזה. אז לכן, באמת, מנהג בתי הדינים, לפסוק כמו הרב ניסים קריליץ, שעושים מה? עושים חשבון לפי מספר השנים. מוכן חכם? עומר. עד כאן עמד קנה? טוב, עד כאן. אז בואו רק נעשה סיכום. דיברנו שומת נזיקין, סימן של פי זין. איך לשום נזק? מחלוקת הרב אוירבך והרב ניסים קרליץ. זה מזה הרב שלמה זעפרני. אומר, לפי הרב קרליץ עושים חשבון של כמה שנים אפשר היה להשתמש וכמה שנים הוא הזיק אותו, הפסיד אותו. ולפי האחוז של הדבר מורידים את הערך, ולפי הרב אוירבך מחשבנים כמה אדם מוכן לקנות חפץ כזה עם פגם קטן ויורידו לו מהמחיר, לפי זה צריך לשלם. ומנהג בתי דינים כמו הרב ניסים קריליץ. דיברתי על הלכי מעשי הרב זעפרני לפני שקיבלתי את ההסכמה לספר, אז הוא עצמו אומר, אין ולא ורפיה בידי. אמרתי, כבודו כתב בספר ככה, שעושים לפי הרב ניסים קריליץ. הוא אומר, בכל זאת יש לו שם גם לפי הרב אוירבך. עד כאן. Thank you.